דבורה יקרה, אני מבקש לברך אותך על מימוש החזון שלך עם סיום המחזור השני. הסיוע של מר ארי גרוס הוא דבר מרשים ביותר, לראות את הנכונות, את המעורבות ואת התרומה ואת ראש העיר שנרתם לפרויקט המדהים הזה, ואני מאחל לכם הבוגרים הצלחה, ומאחל לך דבורה שהרוח הדרומית המיוחדת שלך תנשוב מהדרום לצפון ותהיה בכל מערכת החינוך. שיהיה לכם ערב מהנה ומוצלח. ברוכים הבאים לטקס סיום מחזור ב' מגמת ביטחון, מודיעין ואיראן. המגמה הזו שהוקמה ומלווה על ידי אנשי חזון ועשייה מצליחה לשלב את כל מה שנדרש: שייכות מקומית, אחריות לאומית, אהבת הארץ וחתירה למצוינות, ליסודיות ותמיד בשקט ובענווה. הילדים האלה הם היסודות הטובים ביותר שאכלנו לבקש בשביל לחזק ולבסס את הבית של העם היהודי בארצו, עם חברה חזקה, מלוכדת, עתירת משאבים, יכולות ועוצמה. אני גאה בדרך שעשיתם, בזה שאתם יודעים פרסית ומבינים את המזרח התיכון. גאה בכם שאתם יודעים להבדיל בין פייק לפקט. גאה בכם שאתם מגש הכסף. חייהם של יהודי איראן תחת המהפכה האסלאמית, תוך קישור לאתגרי השבעה באוקטובר. עדי, בבקשה, במה שלך. תודה רבה. בעיית המחקר שלי, שב-1979 יהודי איראן חוו קשיים רבים. הם לא צריכים להסתיר את הזהות שלהם ולהביע התנגדות מאוד חזקה לישראל ולציונות. וגם היום ב-2023 יש יהודים שחיים באיראן. הם בעצם תומכים בעזה ומגנים את הפעולות אותה מבצע חמאס. אני בעצם חקרתי באילו דרכים השפיעה המהפכה האסלאמית על חייהם של יהודי איראן, וכיצד ניתן להשוות זאת לתקופה בה אנחנו חיים כיום. אז באמת יש השפעה רחבה. יהודי איראן היו צריכים להוריד את הפרופיל, להצהיר בסיסמאות, וניתן להשוות זאת לחיים כיום במספר רבדים. תודה רבה לכולם. אני מתכבדת להזמין עכשיו את סופיה בלאוסוב. בעיית המחקר שלי מתחלקת לארבעה רבדים: שלטונו של סדאם חוסיין, השפעתו האזורית, שינוי מאזן הכוחות והיציבות לאחר מותו. שאלת המחקר שלי עוסקת בכיצד חייו ומותו של סדאם חוסיין השפיעו על המזרח התיכון. חשוב להבין שביום שסדאם נפל, האיראנים התחילו לסלול כביש מטהרן לדמשק, וזה אותו כביש שעד לפני 4 חודשים היה מוביל משאיות אמל"ח לחיזבאללה ולסוריה, וזה דבר שמשנה את מאזן הכוחות במזרח התיכון. תודה קהל יקר על ההקשבה. אני מתכבדת להזמין אל הבמה את ליהי קדמי. את עבודת החקר שלי עשיתי בנושא מהפכות האביב הערבי והשפעתן על האסטרטגיה האיראנית במזרח התיכון. במהלך העבודה ביצעתי 3 רעיונות עומק אישיים חצי מובנים. שאלת החקר שלי היא האם מהפכות האביב הערבי חיזקו את המוטיבציה של איראן להקיף את ישראל בטבעת אש של ארגוני טרור ומיליציות שיעיות. והמסקנה העיקרית שאליה הגעתי היא שהאביב הערבי אכן חיזק את המוטיבציה של איראן וחיזק את היכולות שלה לאיים ביטחונית על ישראל, אך לא קיומית, כמו שמר פיני שמילוביץ' אמר לי ברעיון, ויחד עם זאת הוא הביא המון הזדמנויות גם לישראל. בן אורון, נושא העבודה. בן ידבר על שיתוף הפעולה בין איראן לחות'ים, מניעים והשלכות אזוריות. בעיית המחקר שלי הייתה ההתחזקות של החות'ים מאז 2004. החות'ים למעשה הם לא היו השלטון הלגיטימי בתימן מאז ומתמיד. למה החות'ים משתפים פעולה עם איראן? כחלק מהבעיות וגם כחלק מהשאלות מוצגות מאחוריי: ההשתלטות על דיימונד פרינסס, הכטב"ם שפגע ליד השגרירות האמריקאית ביפו. תימן המדינה הענייה ביותר בעולם, וגם המדינה הרעבה ביותר בעולם, והחות'ים אחראים לזה. תודה רבה לכולם, ערב טוב.